איוש, היום הדרכה לפנקסון ממש ממש חמוד שנכין מאפס. אז יאללה מתחילים. את גודל הפנקס כל אחת תוכל לחשב לפי כמות וגודל הדפים שיש לה. אני תכף מראה לכם איך אנחנו עושות את זה. בפנקס הזה שאני מכינה עכשיו יש לי דפים בגודל 5x3, ולפי זה אני אחשב את העטיפה של הפנקס. אבל לפני הכל אני מחזיקה ממש טוב את כל הרמת הדפים בעזרת קליפסים ומורחת דבק על החלק העליון, דבק נוזלי. אני משתמשת כאן ב-PVA ואני מורחת ממש ממש כמות נדיבה של דבק, וחשוב מאוד לשטח את הדבק, למרוח את זה אפילו בעזרת מברשת או עם האצבע לשכבה דקה ולתת לזה להתייבש לגמרי. אני נתתי לזה להתייבש בערך כמו 3 שעות, אבל קיץ זה ממש ממש חם עכשיו, אז תשימו לב שזה ממש יבש לפני שאתן מקפלות את הדפים, וככה זה יראה כשזה יבש. כשזה מתייבש אני מודדת את הרוחב שהתקבל לי מכל הדפים, והדוגמה היום יש לי רוחב של רבע, ולכן אני יודע שאני צריכה לתת לזה רבע אינץ' בקיפול. אז אני חותכת לי דף בגודל 12 על 3/8. 3/8 זה בגלל שאורך כל הדפים היה 3, אני נותנת לזה עוד שמינית, ואני חורצת ב5/8 וב5 ו3/8, בעצם יוצא לי העובי של רבע שייכנס לי בדיוק לפנקס שהכנו. עכשיו נחרוץ ב10.5 וב10 ו3/4 כדי ליצור בעצם את הסגירה שלנו, את הקיפול. זהו, מה שנשאר לנו זה להדביק עכשיו את הפנקס לחלק הפנימי של הסגירה שלנו, בעצם של העטיפה, כמו שאתם רואות בתמונה. וזהו, את הסגירה כל אחת יכולה לעשות איך שבא לה, אפשר להשתמש בסקוטש, אפשר עם מגנט. אני פה יצרתי רוזטה והדבקתי גומי כדי שאני אוכל בעצם לסגור את זה בעזרת הגומי, אבל יש כאן המון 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 אפשרויות לבחירה. וזהו, זאת כל הדרכה, ממש ממש פשוט, וזה כיף שיש לך את הפנקס הקטן הזה, גם לתת מתנה, גם לשים את בתוך התיק אם את צריכה לכתוב משהו. זהו, מקווה שנהנתן. ביי אוש!